שלום לכולם, שיעור, סיכום שיעור בנושא collections. בואו נתחיל. עד היום ראינו, עבדנו בעיקר עם רשימות מסוג מערך. לדוגמה, אם רציתי להגדיר מערך של מספרים, הייתי מייצר מערך בצורה הזאת לדוגמה. אם הייתי רוצה מערך של מחוזות, הייתי מגדיר אותו בצורה הזאת. נגיד, כמובן שיש עוד צורות להגדיר מערך, אפשר לעשות גם new. אוקיי? אבל החיסרון הכי משמעותי של הצורת עבודה הזאת זה שאני לא יכול להוסיף איברים למערך ואני לא יכול למחוק אותם. אני גם לא יכול להכניס באמצע איברים. או כל פעולה כזאת אני צריך לייצר מערך חדש. בדיוק בשביל זה יש type ב.NET שנקרא ArrayList. אוקיי? הוא לא מגיע בחבילה הדפולטית. צריך פה להוסיף אותו על ידי Alt Enter. Using System Collection זה ספרייה של .NET ופה אני יכול לייצר לי איזושהי רשימה וברשימה הזאת אני יכול להוסיף איברים. כבר הפעם אני לא אבל אני כן יכול לשים את זה בצורה הזאת, אני כן יכול לשים את זה בצורה הזאת כמו שעשיתי למערך, אבל אני עכשיו יכול לעשות add, אני יכול להוסיף איבר לרשימה הזאת. שימו לב על הטייפ שלו, הוא טייפ אובג'קט. אני יכול להוסיף איבר, אני יכול להוסיף איזשהו מספר, והוא יתווסף לי לרשימה הזאת. בואו נראה מה יש ברשימה. אני רץ על הרשימה for each, אבל תשימו לב מה הטייפ של הרשימה. הרשימה הזאת היא בעצם רשימה של אובייקטים. מה שאומר שאני פה צריך למשוך אובייקט מסוג אובג'קט, מתוך הרשימה שקראתי לליסט. ובה אני רוצה לעשות עם כל אובייקט, אני רוצה פשוט להדפיס אותו. אוקיי, הוא יקרא לתו סטרינג שלו. והנה הדפסתי את הרשימה. 1, 2, 3, ואחרי זה הוספתי 50. כמו כן, אני יכול גם למחוק איבר מהרשימה. יש לי פה פונקציית remove, אני יכול לשלוח את האובייקט וימחק אותו, ואני יכול גם לעשות remove at, וימחק אובייקט ממיקום מסוים שאני נותן לו. דוגמה, אל תשכחו שזה zero base, נגיד לו תוריד את האובייקט במקום הראשון, אז הוא אמור להוריד את המספר 2. ואכן הוריד את המספר 2, ויש לי אופציות להגדיל אותו ולמחוק איברים מתוך הרשימה הזאת. אני יכול כמו כן לבדוק מה האורך של הרשימה הזאת באמצעות count, באמצעות ה-property count. אם אני אפתח את זה ב.picker, ואני אסתכל על, אני פותח כמובן ms-core-lib, סליחה, ואני מסתכל על ספרי ה-system collections, כי שם הוא נמצא. אם לא יודע איפה הוא נמצא, לוחצים עליו F12, אפשר לראות את ה-namespace שלו. ה-System Collection, אני מחפש את ה-ArrayList, והנה ה-ArrayList שלי. ובואו נראה לדוגמה מה קורה כשקוראים לקונסטרקטור שלו. ותשימו לב מה הוא מחזיק. ה-ArrayList מחזיק מערך של אובג'קטס, כלומר מאחורי הקלעים בסופו של דבר, הרשימה ממומשת באמצעות מערך. וכל פעם שאני מוסיף איבר לרשימה הזאת, בואו נסתכל רגע על הפונקציית add. מה שהוא עושה, הוא שם איבר בתוך הרשימה והוא בודק האם עברתי את גודל המערך, ואם עברתי אותו הוא בעצם מקצה מערך חדש. כלומר, מאחורי הקלעים בסופו של דבר הוא עובר עם מערך. אוקיי? אבל זה עדיין עוזר לי, עדיין יש לי פה אפשרות לעבוד, יש לי אינטרפייס שבו אני יכול לעבוד עם רשימה. והרשימה הזאת גם עובדת יותר מהר מאשר אם אני הייתי מממש את זה במערך וכותב את הקוד בעצמי. אז עד לכאן ראינו את ה-ArrayList, אבל יש עוד איזושהי בעיה כאן, והבעיה היא כזאת, יכול להיות שאני אוסיף לתוך הרשימה הזאת מספר, סליחה, אני יכול להוסיף מילה. אוקיי, הרי אני יכול להוסיף כל משהו מ-type object, גם מחרוזת היא יורשת מ-object וגם מספר הוא יורש מ-object, לכן אין בעיה להוסיף מחרוזת לתוך הרשימה הזאת. וזה יכול לעשות לי בעיות, כי אולי אני רוצה להחזיק רשימה רק של טייפ מסוים, ואני יכול פה בקלות להכניס משהו מהטייפ הלא נכון. זה בעיה ראשונה, מה שנקרא טייפ סייף, כלומר אין שום דבר שמשגיח שאני באמת מכניס דברים רק מהטייפ שרציתי, אני גם לא יכול להכריז פה על טייפ. והבעיה השנייה הזאת היא קשורה לאיך שהזיכרון של ה.NET עובד. איך הדבר הזה בא לידי ביטוי? בוא נגיד שאני רוצה להוסיף מספר לרשימה הזאת. אני שם בתוך אובייקט מסוג X את המספר 1,
ואני מוסיף לרשימה הזאת את x. אוקיי? עכשיו תשימו לב מהו x. x הוא מ-type int. אם אני אסתכל על type int, אתם תראו ש-x הוא struct, הוא לא class. ומה זה אומר? זה אומר שהמקום שמוכסן בו בזיכרון נקרא stack. אוקיי? אז בדוטנט יש לנו שתי סוגי זיכרון. יש לנו stack ויש לנו heap. מה זה הסטאק הזה? בעצם כשאני מייצר תוכנית, ואני קורא, מייצר תוכנית חדשה, תמיד הוא מייצר לי את מיין. ולמה הוא מייצר לי את מיין? כי הוא בעצם רוצה להריץ את הקוד שלי. איך הוא מריץ את הקוד שלי? הוא דבר שאני מתחיל מהפונקציית מיין, והוא מריץ את כל הקוד שכתוב בתוך מיין. ברגע שמיין מסתיים, התוכנית מסתיימת מכיוון שאין לו יותר מה להריץ. אוקיי? כלומר, כל אחד מהקוביות האלה מייצג פונקציה שהוא מריץ. אם המיין לא קרה לאף אחד, הוא מריץ את כל הקוד של המיין, מהסוגריים עד הסוגריים ומסיים. אבל מה קורה אם היה לי פה פונקציה? לדוגמה, היה לי פה פונקציה שקוראים לה פו, ופה היה לי עוד פונקציה קוראים לה גו, ומפה הייתי קורא לפו, ומפה הייתי קורא... אז אם נשים פה לרגע breakpoint, ואתם רואים, אם נסתכל על ה-stack trace, רואים כל מה שהמחסנית עברה, אז היא התחילה מהתוכנית main, הוא הריץ עד לשורה פו, אחרי זה הוא קפץ, סליחה, הוא הריץ עד לשורה הזאת, קרא לפו, נכנס לתוך פונקציה שקוראים לפו, והפונקציה הזאת קרא לגו, ולכן הוא הגיע לפונקציה הזאת שנמצאת כאן. ברגע שהוא סיים את השורה הזאת, הוא בעצם יחזור אחורה. הוא בעצם יוציא אלמנט מהמחסנית. כלומר, פונקציית main הופעלה, קרא לפונקציה פו, נכנס עוד stack frame, אוקיי? נכנס עוד אלמנט למחסנית לפונקציית פו. פונקציית פו קרא לפונקציית גו, נכנס עוד אלמנט למחסנית שנקרא גו, פה גם נסגור אותו כאן. הוא הריץ את כל הקוד שנמצא פה, ועכשיו כשהוא יוצא החוצה, הוא בעצם מסיר את האלמנט האחרון מהמחסנית, וחוזר אחורה לאותה שורה שקרה לו. ולכן, אחרי שהוא סיים את השורה הזאת, אז אפשר בעצם למחוק את האלמנט הזה מהמחסנית, והוא חזר לפונקציית פו. ברגע שהוא סיים להריץ את פו, אוקיי, אז גם הפונקציית פו יוצאת מהמחסנית, אוקיי, ברגע שהוא סיים את פו, גם היא יוצאת מהמחסנית, ואז הוא חוזר למיין, עד שמיין סיימה, וגם אז מיין יוצא מהמחסנית, ואז התוכנית מסתיימת. או התוכנית תמיד מסתיימת כאשר המחסנית ריקה, ואין לו יותר מה להריץ. אוקיי, עכשיו מה קורה לגבי השדות של הזיכרון? בוא נגיד שבפונקציית פו, בוא נגיד שבמיין יש לי x, x שווה 1. איפה ה-x הזה יושב? אז הוא יושב בדיוק בסטאק. אוקיי, כלומר כאן יש לי את ה-x הזה ששווה 1. ה-x הזה נגיש רק לקוד שרץ פה במחסנית הזאת. אוקיי, ברגע שאני נמצא בפו, זאת הסיבה שבפו אני לא יכול לגשת ל-x, מכיוון שהוא לא יודע מי זה x, כי הוא לא נמצא בסטאק פריים שלו. הוא נמצא בסטאק פריים של מיין, הוא לא נמצא בתוך פו, ולכן אי אפשר לגשת אליו מתוך פונקציית פו. וזה בסדר, זה אמור להיות ככה, כי הוא מגן על השדה מידע הזה. מה יקרה אם אני ייצר פה x, ואני אשלח לפה את x? ופה לדוגמה אני אגדיל את x ועוד 1, מה יקרה אז? אז מה שיקרה זה שברגע שאני שולח את x לפו, הוא באמת יקבל את המספר 1, אבל זה היה x של פו. כלומר, הוא ישים, הוא ישלח את האחד הזה, והאחד הזה ייכנס לתוך x, אבל זה עותק חדש של x, זה לא אותו x שהיה לי פה. אוקיי? זה מקום אחר, מכיוון שזה נמצא בסטאק פריים שלו. לא נמצא בסטאק פריים שלו, לכן שפה, כאשר x שווה 2, בסופו של דבר הוא יסיים את הפונקציה הזאת, סליחה, בוא נגיד שהוא קרא לגו ואחרי זה הוא חזר, אוקיי? ברגע שסופו של דבר הוא יסיים את הפונקציה הזאת, וכאשר הוא יחזור לכאן, כל זה ייעלם, ולכן ה-x המקורי יישאר ללא שינוי. אוקיי? כלומר, כל מחסנית שומרת לה את האזור בזיכרון שלה, ולכן אנחנו היינו צריכים להשתמש במילה ref, אם באמת היינו רוצים לשנות אותו, ואז בעצם הערך היה גם מעודכן כאשר המחסנית הייתה מסיימת את העבודה שלה. אוקיי? אז לענייננו, אם הגדרתי פה שדה שקראתי לו x, ה-x הזה נמצא בתוך הסטאק. עכשיו, אם אני מייצר איזושהי מחלקה, עכשיו, יצרתי מחלקה, מחלקה שקוראים לה מובייל, והיא גם מהמשת iComparable שאני אוכל למען אותה. יש לה שדות מידע, יש לה קונסטרקטור, יש לה פונקציה to string, ויש לה את ה-compare to של ה-comparable. עכשיו, אם אני אגדיר בתוך התוכנית מופע של מובייל, דוגמה, אני אעשה מובייל
M שווה New Mobile, אוקיי, נגיד יצרתי פה מופע, אז מה בעצם קרה כאן? האם אני נמצא בתוך ההיפ או בתוך הסטאק? הרי אמרנו שאם אתה מייצר אובייקט, אז מה הוא עושה? הוא הולך לתוך ההיפ ומייצר לך את האובייקט שביקשת. כלומר, עכשיו הוא מייצר פה אובייקט, בוא נצייר את זה ככה. זה בעצם אובייקט מובייל שלי שהרגע יצרתי. אוקיי, זה המובייל M שלי. אוקיי, הוא יושב בתוך ההיפ, הוא לא יושב בתוך הסטאק. אבל ה-M יושב בתוך הסטאק, כי אמרנו שכל מה שמגדירים פה בתוך הפונקציה נמצא בתוך הסטאק פריים. אז מה בעצם קורה פה? אז מה שקורה פה זה ככה, השדה M יושב באמת פה, בתוך הסטאק, אבל הוא מחזיק רק כתובת. בוא נגיד שהאובייקט מובייל הזה נוצר בכתובת 150. כלומר, רק הוא מחזיק כתובת ואומר, אני מצביע על כתובת 150. אוקיי? נגיד שזה כתובת 150 בזיכרון. כלומר, האובייקט עצמו האמיתי יושב בתוך ההיפ, אבל המצביע שלו יושב בתוך הסטאק. זאת הסיבה גם שאני יכול לגשת למצביע רק פה, בתוך מיין. אם פה אתם תנסו לגשת למצביע של M, כמובן שהוא לא הכיר על מי אתם מדברים, מכיוון ש-M לא נמצא בסטאק פריים פה של הפונקציה תפו. אוקיי, אם כאן היה פו. אוקיי, כאן היה פונקציה תפו. אז הוא לא יודע על מי אני מדבר, כאשר אני אנסה לגשת ל-M, כי M לא נמצא פה, הוא נמצא רק פה. כלומר, כל פעם שאתם מייצרים אובייקט, אתם עושים new, הפוינטר שלו, הכתובת נמצאת פה בתוך הסטאק, ואובייקט עצמו נמצא פה בתוך ההיפ. אוקיי? לכן, אם אני אעשה לדוגמה פה, אני אעצר עוד שדה, ואני אקרא לו, ואני אצביע לאן שהם מצביע, כלומר עכשיו ב-M2 גם יהיה כתובת, תיאורטית הכתובת של 150, נכון? מה יקרה אם אני אגיד ל-M, אתה לא מצביע יותר ל-150, אתה מצביע לנעל, אתה מצביע לכתובת ריקה, כלומר M כבר לא יצביע אליו יותר, אבל M2 עדיין מצביע עליו, עדיין מצביע על 150, כלומר אם אני אדפיס את M2, אני עדיין אראה את האובייקט שלי, כי M2 הכתובת שלו היא 150, ה-M הכתובת שלו עכשיו היא 0, כי הוא מצביע לנעל, כלומר הם תמיד, אפשר עכשיו זה כמו על מספר, זה פשוט מצביע על כתובת. ולמה כל זה כל כך חשוב לנו בשלב הזה? מכיוון שב-ArrayList, ה-ArrayList מחזיק אובייקט, אוקיי? כמו שראינו כאן, שאני עושה add, נכון? הוא מבקש שאני אתן לו אובייקט. עכשיו, אם אני מגדיר int, שאינט יושב בתוך הסטאק, הוא לא יכול להשתמש בו, מכיוון שהוא צריך לייצר אובייקט עבורו. והפעולה הזאת נקראת boxing. אפשר גם לראות את זה פה בתוך הקוד, בתוך ה-ldasm. נפתח את התוכנית. והנה אני רואה פה boxing. אוקיי, boxing זה הפעולה שהופכת אותו ממשהו שיושב בתוך הסטאק, זה עוטף אותו ושם אותו בתוך המחסנית. כלומר, את ה-X הזה, מה שהוא עושה לו, הוא בעצם מייצר עבורו מופע פה, ומשתמש באייקון של האובייקט שלי, והוא עוטף אותו, הוא בעצם שם את הערך שלו, הוא שם אותו פה. הוא מייצר אובייקט שקוראים לו 1, והוא שם אותו פה בתוך ההיפ. הפעולה הזאת קוראים בוקסינג. הוא כאילו שם אותו בקופסה. אפשר לחשוב שכל פעם שבהיפ הוא בקופסה, לכן אם אתה עובר מהסטאק להיפ, בעצם הוא מייצר קופסה ועוטף בתוכה את המספר 1. ה-X הוא רק 1, הוא לא כתובת, ואם אני אשנה את ה-1 הזה, זה לא ישנה את ה-X, הוא פשוט עוטף את הערך 1 ושם אותו בקופסה. מכיוון שהוא עושה את זה, הוא עושה את זה, מכיוון שהליסט חייב לקבל אובייקט, ולכן הפעולה הזאת מייצרת לנו את הבוקסים. עכשיו, אותו דבר בכיוון ההפוך. מה יקרה אם אני אנסה להוציא את האיבר מתוך הליסט? דוגמה, אני רוצה לעשות int y שווה list במקום אפשר לעשות במקום ה-0, כי יש שם את המספר 1. עכשיו, הוא אומר לי ככה, אתה לא יכול לשים בתוך int משהו שהוא object, כי אני לא בטוח שזה באמת int. אבל אם אני אגיד לו, תהפוך אותו ל-int, אז הוא בעצם צריך עוד הפעם לחזור לתהליך בכיוון ההפוך. בואו נסתכל ב...
והנה, אפשר לראות שעושה unboxing. אוקיי? עוד הפעם, הפך אותו ממצב שבו הוא בקופסה, יושב בתוך ההיפ, הוא הפך אותו למצב שהוא אינט שיושב בתוך הסטאק. לכן לכיוון השני, זה הפעולה שנקראת unboxing. Unbox. הוא מוציא אותו מהקופסה. ומה הוא עושה אותו? הוא שם אותו בתוך Y. מה עושים בתוך Y? את אחד. כי הוא לקח את האחד הזה, הוציא אותו מהקופסה, ושם אותו בחזרה פה, בתוך מיין. אוקיי? עכשיו, למה זה חשוב לנו? כי צריך להבין שהפעולה הזאת היא פעולה יקרה. היא פעולה שעולה בזמן, במשאבים. אם עושים את זה על רשימה מאוד ארוכה של אובייקטים, זה עלול להעיט את התוכנית שלי מאוד. וכל שזה דבר שלא אמורים לעשות באופן כללי. כלומר, אלא אם כן באמת יש לי סיבה טובה לעשות אותו, אני לא אמור לעשות פעולה של בוקסינג ואנבוקסינג. אוקיי? אלא אם כן באמת זה משהו שאני צריך ובאמת מעביר מהסטאק להיפ. פה הבעיה היא שאני פשוט לא יכול לשים אינטים בתוך הרשימה הזאת, ולכן אני חייב לעבור כל פעם את התהליך של הבוקסינג ואנבוקסינג. בדיוק בשביל זה, יש בעצם סוג חדש של רשימה. והסוג הזה, במקום ArrayList, הוא נקרא List. אבל List גנרי. אוקיי? מה זה ליסט גנרי? ליסט, פה מגדירים את הטייפ שלו, איפה שהמילה T נמצאת. כבר אני רוצה ליסט רק של מספרים. נקרא לו numbers. הנה יצרתי את הליסט. עכשיו תשימו לב שאני עושה add. אני אנסה להכניס פה, או כבר רשם לי את המילה int. אני אנסה להכניס מחרוזת, הוא לא ייתן לי, כי הוא יגיד לי שהליסט הזה מקבל רק intים. ואם אני אשנה את זה לסטרינג, אז זה כן יהיה בסדר. אבל אז אם אני אנסה להכניס מספר, הוא לא ייתן לי, כי הוא יגיד לי שסטרינג אחד הוא לא מספר, ותשים לנו שהפונקציה add פתאום השתנתה. פתאום החתימה שלה מצפה לקבל מחרוזת ולא מספר. אז איך הקסם הזה קורה? כל פעם שאני שם פה את הסוג בתוך איפה שמופיע המילה T, הוא פשוט הולך ומחליף את כל החתימות של כל הפונקציות. אוקיי? אפשר לחשוב על זה ככה, כן? זה, האמת שזה טיפה אחרת, אבל רק לצורך ההבנה. אם כתבתי בתוך ה-T int, הוא מחליף את כל המקומות שכתוב T ב-int. ואז זה אומר שהפונקציה add תקבל רק intים. אם אני אפוך אותו לסטרינג, אז כל המקומות שכתוב T יהפוך לסטרינג. ואז הרווחתי כמה דברים. דבר ראשון, אני לא צריך לעשות בוקסינג יותר, כי אני לא צריך לשלוח אובייקט, כי אני שולח פה int. ודבר שני, אני לא יכול להכניס טייפ לא נכון לתוך הרשימה שלי. כמובן שאם אני אעשה כזה דבר, אז פשוט זה לראות לעצמי ברגל, אבל אני יכול לעשות כזה דבר, ולהמשיך לעבוד כמו קודם, אבל אז איבדתי את כל התועלת של טייפ סייף, של מאותו טייפ, ואיבדתי גם את התועלת שאני צריך לעשות בוקסינג בכל פעם, כן? אבל עדיין זה אפשרי, אבל אם כי זה לא מומלץ. אז ליסט, שימו לב, System Collection Generics, פה הוא נמצא, בואו נסתכל עליו בדוט פיק. System Collection Generics. List Type T. אוקיי, ובואו נראה נגיד איך הוא ממש את הפונקציית add. ואתם רואים, ה-T זה מה שיהפוך ל-int או ל-string או לכל טייפ שניתן לו, בעצם מתחלף בזמן ריצה. וגם פה הוא עובד עם מערך, כמו שראינו קודם ב-ArrayList. אבל עדיין זה מימוש טוב ויעיל ורוצה מה שאני רוצה. עכשיו בואו נבדוק שלא נעשה פה בוקסינג ואנבוקסינג. בוא נשים פה Y. ככה אני מושך איבר מהרשימה, אני שם בתוך סוגריים מרובעים, כמו במערך. סך הכל זה מערך מאחורי הקלעים, אז זה די הגיוני שזה יעבוד. בוא נסתכל אם עדיין אני סובל מבעיות בוקסינג ואנבוקסינג. רגע, לא קימפלתי. זה בעצם עוד מפה מגיע השאריות. והנה אין פה בוקסינג ואין פה אנבוקסינג כמו שציפיתי, ועכשיו זה הרבה יותר טוב והרבה יותר יעיל. עכשיו, הפונקציה, הליסט הזה בא עם הרבה מאוד יכולות. היכולות האלה נקראות, יש לו את הפונקציות שלו, לדוגמה אם אני אקח את הרשימה הזאת, תשימו לב כמה אופציות יש לו, add, להוסיף, add range, להוסיף איברים, add range, להוסיף אוסף של איברים, יש לנו פה עוד הרבה מאוד פונקציה, אז parallel, cast, contains, יש המון המון יכולות שנמצאות בתוך ליסט, חלקם הן פשוטות למימוש, כמו לדוגמה add ו-remove, חלקם הן קצת יותר מסובכות והן קשורות לנושא שנקרא link, אוקיי? לדוגמה find, שימו לב שהפונקציה הזאת מקבלת כפרמטר פונקציה אחרת,
כי אני בעצם שולח לו פונקציה, שבה באמצעות הפונקציה הזאת הוא מחפש איברים ברשימה. כלומר, הוא עובר איבר איבר, מפעיל את הפונקציה, אם יצא תשובה של אמת, אז הוא מחזיר את אותו איבר שחיפשתי. כלומר, זה פונקציה שמפעילה פונקציה. אוקיי? זה נושא קצת יותר מסובך שנראה בהמשך, אבל זה קשור לחלק מהיכולות שיש בתוך ליסט. אוקיי? זה נושא שנקרא לינק. אוקיי? Language Integrated Query. אפשר לראות אותו פה. אפשר לקרוא עליו ב-MSDN. ולראות את היכולות שיש בו. זה יכולת מאוד מאוד יפה לרשימות. זה ממש גם, אפשר להריץ את זה ממש כמו שאילתת SQL. אפשר גם להריץ את זה בצורה רגילה, אפשר גם בצורה הזאת של השאילתה. אוקיי? וממש, תביא לי מהרשימה מישהו שהעיר שווה ללונדון וכולי, וזה מאוד מאוד נוח וזה יפה. כמו כן, אפשר להריץ את זה על כל מיני מאגרי מידע. לדוגמה, אמזון תומך בפלאגין של של לינק, גם eBay, אפשר להריץ שאילתות ב.NET באמצעות לינק על הדאטאבייסים האלה. אבל לענייננו, אנחנו כרגע רק נשתמש ביכולות הלא לינקיות, כי עדיין לא למדנו איך לעבוד עם לינק, זה קצת יותר מסובך, אבל יש לי עוד פעם את כל האופציות שהיה לי, כמו add, יש לי גם פונקציה שנקראת insert, שבה אני אומר איפה אני רוצה להכניס את האיבר, ומה שהוא עושה הוא פשוט מכניס את האיבר באותו המיקום, ומזיז את כל שאר האיברים ימינה אחד, הוא עושה shift ימינה לכל האיברים. חוץ מזה יש לי את הפונקציה שנקראת count, שזה setter, getter, אפשר לראות אותו כאן. הנה יש לי את הפרופרטי של getter, שהוא מחזיר לי את אורך המערך. אוקיי? יש הרבה יכולות לתוך ליסט, וזה הטייפ מאוד מאוד שימושי ב.NET. דבר נוסף, כמובן שאם יש לי רשימה, בואו לדוגמה נייצר רשימה של mobile devices, אוקיי, כמובן שבמקום כמו ליסט של לינט, אני יכול גם לעשות ליסט של המחלקה הזאת. עכשיו, הוספתי, שימו לב, אפשר גם בבנה ישירות לייצר את הטלפונים, ואפשר לקרוא לפונקציית sort. כלומר, הליסט הזה גם תומך בפונקציה שנקראת sort, ובואו נדפיס את הרשימה לפני ואחרי. עכשיו יש משהו נחמד בלינק שאני לא חייב לעשות לולעת for each ולרוץ על כל האיברים, אלא אני יכול לקחת את הרשימה, להריץ פונקציה שנקראת for each. for each בעצם אומרת לו, תריץ את הפונקציה שנכתוב לך בתוך הסוגריים עבור כל אחד מהאיברים. אוקיי, איזה פונקציה אני רוצה להריץ? רוצה להריץ את console write line. ואני אומר לו, עבור כל טלפון, נקרא לו M, תריץ את הפונקציה console write line ותשלח לה את M. אוקיי, שוב, זה משהו קצת מתקדם, שנראה בהמשך איך זה עובד, נבין מה זה השווה גדול הזה. כרגע פשוט אפשר להשתמש בקיצור הזה, כי זה מאוד נחמד, זה מראה לכם גם את הכוח של הלינק, איך אני יכול בשורה אחת לעשות משהו שהוא ככה לוקח לי שלוש שורות בלולעת פור. אוקיי, אז כאן שלחתי להדפסה את הרשימה, שלחתי, עשיתי מיון, ואחרי זה שלחתי אותה עוד הפעם להדפסה, בואו נראה, בהתחלה זה לא ממויין, ואחרי זה ממויין לפי הפרייס. למה זה ממויין לפי הפרייס? כי כמו במערכים שמימשנו iComparable, גם במחלקה שלי שמרכיבה את הליסט, אני יכול לממש iComparable ולהסביר לו לפי מה למיין. פה מיינתי לפי המחיר, ולכן המיון שיצא פה יצא לפי המחיר. באותה מידה אפשר גם לייצר קומפרטור, ולשלוח לו פה בסטוך הסורט את האינסטנס של הקומפרטור. לדוגמה, אני יכול, ממש כמו שעשינו בשיעור, אני יכול לצר פה שתי מחלקות באותו הקובץ, ופה למיין לפי השנה, שנת ייצור. ואז פה אני יכול בסורט להגיד לו, תשתמש במובייל קומפר בי איר, ואז הוא ימיין אותו לפי השנה. והדבר האחרון שעשינו בשיעור, מימשנו סטאק מחסנית באמצעות ליסט. כלומר, המטרה של התרגיל הייתה, לייצר מחלקה שקוראים לה My Mobile Stack, והיא בעצם תחצין לי את האופציה להתייחס לרשימה הזאת כמו מחסנית. ומה זה מחסנית? מחסנית זה מבנה נתונים שבו אפשר לעשות פוש ופופ. מה פוש עושה? הוא שם איבר בדיוק במקום הכי גבוה במחסנית, וברגע שאתם מוצאים, הוא תמיד מוציא את האיבר האחרון. כלומר, אחרי הפופ הזה, השש הכי למעלה, אחרי הפוש, השש הכי למעלה, ואז פופ, השש יוצא, פופ, החמש יוצא, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. כלומר, תמיד יוצא האיבר האחרון שהכנסתי. ממש כמו מחסנית, כל פעם שאתה שם איבר, ואתה מוציא, הוא מוציא לך את האחרון, מה שנקרא ליפו.
עוד אופציה שיש למחסנית, זה יש אופציה רק להציץ מה האיבר הכי גבוה, מבלי להוציא אותו החוצה. אז זה בעצם היה התרגיל, כלומר צריך לממש פונקציית פופ, שמוציאה את האיבר הראשון ברשימה, פוש שמכניסה האיבר למקום הראשון ברשימה, סייז מחזירה את אורך הרשימה, קליר מנקה את הרשימה, אינית מחליפה את כל המחסנית במחסנית חדשה שנותנים אותה פה כפרמטר, סורט ממיין את הרשימה, ופיפ נותן לנו להציץ באיבר הראשון במחסנית מבלי להוציא אותו. אוקיי, ממש כמו שרואים כאן ב-API הזה. הנה, גם אפשר לראות את זה כאן. פוש מוסיף אלמנט בטופ, בחלק העליון של המחסנית, כלומר במקום האפס. פופ מוציא את האיבר מהמקום האפס, ובעצם הוא כבר לא קיים יותר במחסנית, והוא מחזיר אותו החוצה למי שביקש לעשות פופ. פוש מכניס את האיבר, הוא לא מחזיר כלום. ואפשר גם לעשות פיפ, רק להסתכל מה האיבר העליון מבלי להוציא אותו החוצה. כי הרי אם אני פופ גם מוציא את האיבר, אז כל מה שאני רוצה לבדוק מה יש שם, אני בעצם אעשה פופ ופוש. אז זה מיותר. אפשר פשוט לעשות פיפ והוא מחזיר את הערך של האיבר. כל הרעיון הוא להחזיק איזשהו ליסט, ולממש את כל הפונקציות האלה באמצעות הליסט הזה. כלומר, הפופ בעצם אמור להוציא את האיבר במקום האפס, כי זה האיבר הראשון ברשימה, זה האיבר האחרון שאני מכניס לתוכו. אפשר גם לעשות את זה הפוך, שזה יגיע מהכיוון השני, אבל בוא נבחר לעשות את זה באיבר האפס, כי זה יותר אינטואיטיבי. אוקיי, כלומר, פוש בעצם מקבל, פופ בעצם אמור להוציא את האיבר הראשון. בוא נעשה קודם את פוש, זה יותר קל. אז פוש בעצם אמור להכניס איבר לתוך הרשימה. אז אני לוקח את הרשימה של המובילס, ואני משתמש בפונקציה שנקראת insert. למה אני משתמש בפונקציה שנקראת insert? כי אם אני משתמש ב-add, הוא ישים אותו במקום האחרון ברשימה, ואני לא רוצה אותו. אם אני אעשה add, הוא בעצם ישים אותו פה למטה, אחרי ה-a. אוקיי, אני רוצה שישים אותו למעלה, לפני ה-d, ויזיז את כולם אחד למטה. כלומר, e ייכנס במקום ה-0, d 1, 2, 3, 4. אוקיי, אם אני אעשה add, זה בעצם יהיה d, c, b, e, a, ואחרי זה יהיה את ה-e. אוקיי, אני רוצה לזה אותו במקום הראשון, ואני רוצה גם לדחוף את כולם הצידה. זה מה שאינסרט עושה. אני אומר, תכניס במקום ה-0 את המכשיר שעכשיו קיבלת. מה פופ עושה? הוא בעצם מחזיר את המכשיר שנמצא במקום ה-0. עכשיו, אני חייב לשמור את המכשיר לפני שאני מוחק אותו, אחרת לא היה לי מה לעשות עליו ריטרן. לכן, אני אקרא לזה אייטם, ובוא נמשוך את האייטם, בוא קודם כל נצביע עליו. נצביע על האייטם שנמצא ברשימת מובילס במקום 0. אוקיי, עכשיו נסיר את האייטם הזה מהרשימה. Remove at, תזיז את האייטם שנמצא במקום ה-0, הרגע משכתי אותו, זה לא ימחוק אותו, כי אני עדיין מצביע עליו מפה. אוקיי, עכשיו אני בעצם יכול להחזיר את מה שמשכתי ולקבל אותו מבחוץ. קליר מה הוא עושה, הוא פשוט מנקה את הרשימה. אז אני לוקח את הרשימה שלי, ואני מנקה אותה עם פונקציית קליר. init מחליף את הרשימה שלי ברשימה שקיבלתי, לכן אני שם בתוך מובילס את ה-new list שקיבלתי. אפשר גם לעבור איבר איבר ולמחוק אותה, אחרי זה עבור פה איבר איבר ולהוסיף, אבל זה מיותר, ככה זה יותר מהר. מה עושה sort? sort ממיין את הרשימה. אני פשוט קורא לפונקציית sort של הרשימה שיודע למיין אותו. אפשר גם לעשות עוד אחד עם הקומפרטור, ואז להשתמש בקומפרטור פה. ופיפ זה פשוט מציץ באיבר האחרון, אז אני יכול להשתמש בקוד שכתבתי פה. אני בעצם מסתכל על האיבר האחרון, פשוט מבלי למחוק אותו מהרשימה. וזהו, עכשיו יש לי פה מימוש למחסנית, וכרגע הקונסטרקטור ריק. אפשר גם לעבוד ככה. עכשיו בואו ניקח את כל הרשימה הזאת, והפעם נשלח אותו לתוך המחסנית. אז בואו נייצר my mobile stack. stack שווה new. ועכשיו בואו נעשה לו init. ונשלח לו את הרשימה של הטלפונים. עכשיו בוא נעשה פופ. בוא נדפיס את מה שיוצא כשאני עושה פופ. שימו לב שאני לא יכול להשתמש באינדקסר או במשהו אחר, כי אין לי ליסט ביד. יש לי פה בעצם, סליחה, לא פונס, סטאק. כי אין לי פה בעצם את הרשימה, יש לי את הסטאק, ולכן אין לי פה אפשרות לעשות כאלה דברים או דברים אחרים, כי אני לא מקבל את הרשימה אליי. לכן אני צריך לעשות פופ, ושלפתי את האיבר החוצה. איזה איבר שלחתי? את הראשון, נכון? כי זה 1, 2, 3, 4, הוא שלח את האיבר במקום הראשון, ורק שלושת אלה אמורים להישאר. בוא עכשיו נדפיס את הרשימה, ונראה שזה באמת... לא יכול להדפיס את הרשימה בגלל שאין לי גישה אליה,
אבל אפשר פשוט לשים breakpoint ולראות מה נשאר ברשימה. אז אחרי שעשיתי את הפופ, הנה יש לי שלושה אייטמים, ויש לי פה את ה-S10, LG, אייפון. כלומר, יש לי את שלושתם. אוקיי, אם אני אעשה עוד פעם פופ, וכמובן גם אפשר לראות שזה האייטם שעושה לו פופ. הנה זה האייטם הזה. אוקיי. הוא עשה פופ לנוקיה. סליחה, התבלבלתי. פשוט בגלל שהפעלתי פה את סורט, אז הוא שינה את הסדר. סליחה, בוא נוציא רגע את הסורט. יום, עכשיו נראה את זה. אז הנה, הנוקיה נשאר. LG, סמסונג, זה בדיוק השלישייה הזאת, כי בפופ הוא הוציא את האייטם הכי גבוה. אפשר גם להחזיר את האייטם בחזרה, ואז זה יישאר אותו דבר. עוד דבר אחרון שכדאי לעשות, לפני שאני עושה פופ, כדאי לבדוק האם יש אייטמים ברשימה. מכיוון שאם אין אייטמים, אז אני לא יכול לשלוף את האיבר האפס ולהחזיר אותו. אוקיי? לכן אם יש אייטמים תפעל כרגיל, אחרת תחזיר דל, שדל אומר רשימה ריקה, אייטם ריק, והנה אני פה בודק את אקאונט. אוקיי? אותו דבר אני צריך גם לעשות פה, במקרה שמישהו יעשה פיפ ובעצם יציץ, אבל... אין שום אייטמים, וכדי שהתוכנית לא תתרסק. וזהו, אז אני מקווה שזה מובן. מה שעשינו פה זה בעצם עטפנו איזשהו ליסט בסוג מסוים של מבנה נתונים, ומימשנו אותו באמצעות הליסט הזה. את זה עשינו פשוט רק כדי לתרגל פונקציות כמו remove, פונקציות כמו insert, כמו clear, כמו count. אוקיי? יש גם ב.NET את הטיפוס הזה שנקרא stack, לא צריך לממש בעצמנו, אלא אם כן באמת יש סיבה טובה לעשות את זה. אבל זה תרגול מאוד טוב לעבוד עם ליסטים. אז תודה ונתראה שיעור הבא.